בשבועות האחרונים אנחנו עדים לגל גובר של הסתה. מדי יום נחצים גבולות, ונדמה היה שכל הגבולות נחצו באיומים על נבחרי ציבור ועליי, אבל מסתבר שלא, כי היום שמענו וחזינו באיום לרצח, איום מפורש לרצח של ראש ממשלה בישראל. אני יודע שיש ויכוח מה מסכן את הדמוקרטיה, אבל זה לא דבר שנתון בוויכוח. זה סכנה אמיתית לדמוקרטיה.